אז הנה אנחנו ממשיכים את שרשרת המשמעות בתוך הפודקאסט הקהילתי המדהים הזה של סטורי 555, והנה אני פה עם עמית עובדיה, איש מגוון, איש מעניין, איש של משמעות, איש של גם וגם. אז עמית, איך היית מגדיר את עצמך בתוך המסע הזה שאנחנו מתחילים כרגע, גם באופן כללי וגם בתוך המשמעות? קודם כל, רוני, תודה על האפשרות ועל הזכות להיות איתך פה וכזה לתת מקום לדברים חשובים בחיים האלה. אה, וכזה, ההזמנה לשיחה שלחה אותי רגע להקשיב למשמעות בחיי היום, ומאיפה היא מגיעה. אה, וכזה חיזקה את הבהירות ואת ההבנה שהיא דבר חשוב לי, משמעות, ושאני מחפש אותה. פעם חיפשתי אותה בדברים מאוד גדולים, פילוסופיים, רוחניים, והיום אני מחפש אותה במקומות מאוד קטנים, במרכאות, של היום-יום. וכזה, היא שזורה לאורך מסע החיים שלי. ואם אני לרגע שם נקודות אה, כזה בולטות בתוך המסע הזה שהוביל אותי לכאן היום, אז מלהיות במשך כל תקופת הנעורים עם חרדות מאוד מאוד מאתגרות, אה, עד לרגע שבו הגוף בשלב כלשהו בסוף השירות הצבאי מרים ידיים ואומר, עד כאן, האגו שהחזיק ועמד ואמר, הכל בסדר, יכול רגע להרפות ולהרים דגל לבן. אה, באמת הרמתי דגל לבן והלכתי להיעזר בחוכמתה של אישה יקרה, שבעיקר מה שפגשתי שם זה עיניים טובות שראו אותי, וראו את החרדה שלי, ואפשרו לי להתחיל לראות אותה, ולראות אותה באור חדש, ולראות שגם בתוך מה שהיה במשך הרבה מאוד שנים סבל צרוף, הייתה הרבה משמעות וערך, והיום אני מסתכל על זה בדיעבד כאחת המתנות הגדולות בחיי, וזה המשיך. אם זה היה לפני 20-15 שנה בערך, אז קרו עוד כל מיני דברים שכל פעם כשהגיע איזה משבר כלשהו, או שהקרקע נפערה, אה, האפשרות להיות בהקשבה ובנוכחות עם מה שנמצא, כזה גילה עולמות חדשים, ואפשר לי להתרחב ולדעת אותי בעיקר יותר, ומחיים לפני של מאבק וחיכוך והישרדות, זה יכול לרדת בווליום ויש יותר פניות ונחת, קבלה. מדבר ממש ממש על החוויה הפנימית שלי, כזה שבתוך הדבר הזה, גם בגיל 26, הבטן שלי התפוצצה מבפנים, ניתוח חירום, כמעט עזבתי את החיים האלה, וזה היה כזה קריאת השכמה, יש פה גוף, הוא מדבר כל הזמן, בכל מיני צורות, והוא מורה גדול, ואני מוזמן להקשיב לו. ואם אני לא אקשיב לו, אז דברים ילכו ויתפחו, ויכולים להגיע לקצה. אז תחת הכותרת הזאת, אני חושב שהיא משמעות וערך נמצאים בתוך כל אה, פסיק אבן על השביל של מסע החיים. אני יכול לבחור אם אני רגע עוצר ומרים את האבן ומקשיב שם. אני יכול גם להחליט להמשיך ללכת, וזה גם בסדר, אין תשובה נכונה. אפשר גם לבחור איזה אבן אנחנו בוחרים להרים. אני רוצה כן. רגע לשאול אותך, כי אנחנו ככה מעט מכירים, ואני יודע שאתה איש שמצד אחד עוסק בקריפטו, ומצד השני העולם הרגשי, ולפגוש אנשים על העולם הרגשי על הבסיס הזה, לשיחות ומפגשים, לא זר לך. אולי תדבר ככה בקצרה על העולמות האלה, ועל החיבור, והגם וגם הזה. בשמחה. היה לי חשוב רגע להביא את הרקע כדי שיהיה מתוך מה להתחבר. אז קודם כל באמת בעולם רגשי, מתוך מה שמתאפשר, התאפשר לי ומתאפשר עדיין,
הגיעה קריאה, והיא ממשיכה להיות, להעביר את זה הלאה. להעביר הלאה זה את ההבנה שכשאנחנו רגע מאטים קצב, מכניסים אוויר, נמצאים עם החוויה, גם המנטלית, גם הרגשית, גם הפיזית, מתרחש משהו עמוק ומרפא. אז זה באמת נמצא ככה תחת כותרת של פסיכותרפיה טרנס-פרסונלית, ועם כל מיני דברים שהתווספו לאורך הדרך, שבמהות שלה מבחינתי, יש בכל חוויה, בטח בתוך משבר, הזדמנות לצמיחה.